נו, את מצלצלת באינטרקום? אין מצב שאני נכנסת לשם. גייגו, דיברנו על כמה זה חשוב להכיר חברים חדשים. אם ב-12 עדיין תרצי לחזור, תצלצלי אליי. יונתן, תפתח! אורחות שלך, תפתחי את. נו, יונתן! הכל אני צריכה לעשות בבית הזה? גיא, בואי. תודה רבה באמת, יונתן. שלום בני. את פסולה. אורחת לי ראשונה. ראיתי את הסרט הזה, הוא כבר חרוש. נו, אז איזה סרט? אולי באמת מנגד סופרמן? נראה לך? אנחנו רואות קומדיה רומנטית, השאלה היא איזו. זה הבת של דנה, היא תבחר. הוא נגד הסקס. Look, I know she can be really mean sometimes, but... Then why do you like her? Why do you? But... Look, there's good and bad to everybody, right? Regina's just... she's just more fun. Hey, you're not going to say it, but she's cheating on you. Hey! Is that the ficket? חבר של דנה. אמת או חובה? אמת או חובה? אמת. אמת שאת מאוהבת ביער אנחנו. יונתן! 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 מה? אל תתייחסו לי, זה אח שלי, תמיד עושה צרות. אני כבר חוזרת. יונתן, תשכחי כבר במוזיקה הזאת, אתה לא גר פה לבד. פעם שהייתי אצל דנה דיברנו והוא ממש חמוד. תפסיק לעשות רעש. תתמודדי. אני צמאה. עוד מישהי צמאה? אני אלך לקחת פעם. יונתן, תפתח לי! יונתן! אני אעשה מה שבא לי, אוקיי? אמרתי לך לעוד. פשוט תפסיק לעשות רעש, אתה הורס את המסיבה. אמת או חובה? חובה. חובה עלייך. חובה עלייך ללכת לחדר של אח של דנה, לדפוק לו על הדלת,
לצלם אותו מברך את דנה ושר להם עם הולדת. אין סיכוי שיכניס אותה. בגלל זה זה חובה שווה. פעם, כשהייתי אצל דנה, היא התחננה בפניו שיפתח לה את הדלת. הוא לא הסכים. עד שהיא בכתה... שתקי כבר! בהצלחה לך. אמרתי לך לעוף מפה. אפשר? סליחה, חשבתי איזה מישהו אחר. קיבלתי משימה. מה? אני צריכה לצלם אותך מברך את דן ליום ההולדת. אין מצב. זה לא משהו אישי, פשוט זה לא הולך לקרות. אפשר? איפה את מכירה אותם? אח שלי מקשיב להם. את והוא. אתם קרובים, את ואח שלך? לא ממש. לא, אנחנו ממש לא קרובים. בטח מבאס. הלוואי שהם יותר קרובים, אפילו שיגיד לי בוקר טוב בבוקר. סתם מיותר. אבל גם אתה ודנה לא כאלה קרובים. אנשי הכי טוב שלנו. לפי דעתי. תראה את זה למחרה הראשונה. זה בסדר, אני מכירה כבר את התקליט הזה. את פה כבר מלא זמן. אנחנו הולכות לישון. את באה? כן, אני באה. בוקר טוב, דנה. אני חושבת שזאת אמא שלי. טוב. ביי.
אותו.